אז נתחיל. מי אני? אני מאיר, וזה אני, פנסיונר של הצבא. מה שאני עושה בימים אלה, מנסה לדוג לידים, מנסה לדוג לקוחות. תכלס, אחרי ששירתי באופק 25 שנה, ואחרי שפרשתי, בחרתי לעשות דברים שאני פחות אוהב, ומצאתי את עצמי בסטארט-אפ, שנקרא פאנורס, ביחד עם דמי בן ארי ומתן, שהם גם בוגרי היחידה. אנחנו קיימים כבר 4 שנים, ומה שאנחנו מתעסקים בתחום הסייבר, אחת סיכוני אבטחת מידע וכדומה, חברת סאס, וזה פחות מעניין לשיחה. יש עוד שאלות? מה שאנחנו נדבר זה פשוט על השלבים של חייו של יזם, מהפרסיד עד הראונד A, בהיבט של הרצון למכור. אז מי שמכיר עולם הסטארט-אפים, יש 3 שלבים, יש הרבה, גם B ו-C וכדומה. בהתחלה ביזם בשלב הפרסיד הוא ממש מבסוט, הוא בטוח שהולך לקבוש את העולם. בשלב הסיד מתחיל הכאב, שהוא מגייס את A, ככה הוא נראה. זה פחות או יותר הריטואל, וכנראה כשנגיע אנחנו אחרי סיבוב A, ומי שמגיע ל-B כנראה שהתמונות תהיינה יותר אטרקטיביות. אז זה השלבים שאנחנו מדברים בשיחה. דבר ראשון שנתחיל, וזה קשור, וזה אחד הדברים המאוד חשובים בעיניי לעולם המחירות. אין לנו שום ידע או מידע למה משהו נמכר יותר טוב ממשהו אחר. יש לנו השערות, יש כל מיני דברים שאנחנו חושבים שהם עובדים, אבל לא תמיד אנחנו יודעים. ותמיד אני נותן את הדוגמה של הקוטג'. קוטג' מוצר הכי בסיסי, ומתברר שאם תשאלו את עצמכם למה אנשים קונים קוטג', יש מיליון סיבות. אחד, המבוגרים יותר להגיד כי זה מזכיר לי את הבית, או כי זה הכי ישראלי. אני גיליתי דרך הילדים שלי, שמי שעושה ספורט מאוד אוהב קוטג', כי החלבון מתפרק מאוד לאט. ככה הם אומרים. וכשהייתי לפני שבועיים בטיול, שמעתי 2 חבר'ה צעירים מדברים, הוא אומר, אתה יודע למה אני אוהב קוטג'? כי זה גבינה בלי טעם, ואני יכול להוסיף אותה לכל חטיף מלוח. אחלה רעיון, יש כזה מרקע מיוחד וכי זה טעים. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי תחשבו שקוטג' אתם יכולים להגיד, שמה, זה מוצר ידוע, ואנחנו יודעים למה הם מוכרים וכדומה. וכשאתם מקימים, או שאני מקים את פאנור, וקמנו את פאנורייז, חשבנו שאנחנו הולכים למכור third party, risk assessment או משהו כזה, ולא מכרנו את זה לפני, ואנחנו לא יודעים למה אנשים רוצים לקנות את זה. וכל הזמן השאלות האלה קיימות באוויר. והדוגמה של הקוטג' היא מאוד אופיינית, כי כשבאים למכור, יש דרך אחת למכור למשפחות, לאנשים יותר מבוגרים, ויש דרך אחרת למכור לאנשים שעושים ספורט. ולא בטוח, לצורך העניין, אם אני מדבר על הבן שלי, שגר אצלנו בבית, הוא בן 22, כנראה שבעל התקציב זה אני, זה לא הוא. הוא יגיד לי, אבא, אני רוצה שיהיה הרבה קוטג' שאני עושה ספורט. אבל אם הוא גר בבית לבד בתל אביב, אז כנראה שהוא ישלם על הקוטג'. ובסוף, כל דבר אנחנו צריכים לחפש מי שישלם את הכסף. לא רק בעיה שפותרים אותה. מושגים. אם אנחנו נתחיל במושגים, זה יכול להימשך הרבה זמן. זה חלק מהמושגים שקיימים, Lead, MQL, SQL, Opportunity, לא ניגע בהם. אם מישהו רוצה, אפשר להרחיב. בעלי תפקידים בתהליך המחירה הם גם אינסופיים, אבל צריך לזכור דבר אחד. יש מטרה אחת לכל הבעלי תפקידים והמושגים. אתם יודעים מה המטרה? מישהו יש לו רעיון מה המטרה? להישאר בתפקיד. זה הדבר הזה. כולם יודעים מה זה PO? Purchase order. זה הכסף. בסופו של דבר, כל מה שאנחנו עושים בחברה, גם בפאנורייז וגם בכל חברה, גם בתנובה וגם באמדוקס, המטרה זה להביא את ה-PO שיהיה כסף בבנק. בלי כסף בבנק, אין לנו זכות קיום. אנחנו יכולים להיות טכנולוגיה הכי מגניבה, במפעת יכולים לעשות מופ מגניב, זה בסדר, זה התפקיד שלהם, זה כסף של המדינה. הבעלי מניות שלנו, מה שהם רוצים, שיהיה PO, ולכן זה פונקציית המטרה. האתגר של כולם, אם אני אתמצת את האתגר של כולם, זה איך לשכנע את הלקוח הפוטנציאלי לשלם לי כסף תמורת השירות שפיתחנו. עכשיו, בוא נפרק את זה, ואנחנו גם נראה את השלבים שאני לוקח את זה. למה אני כתבתי את המשפטים האלה? כי לפני 2 שנים ישב, בא לי, יצאתי בוגר אופק,
והוא כל הזמן דקלם לי pain ו-value, pain ו-value. אני הולך לפתור את הפיין של הלקוח הפוטנציאלי, אמרתי לו יופי. ואני אביא לו value, אמרתי לו יופי. ומי ישלם? יש לו pain, הוא ישלם. אז אני תמיד משתמש בדוגמה שאני אומר על עצמי, כשאני קם בבוקר, יש לי 100 כאבים שונים ומשונים. יש לי בכיס 2 שקלים. אני אשים את ה-2 שקלים בדברים שהם הכי חשובים, ו-98 דברים אני מקווה שיפטרו, או שאם תהיה שריפה אני אשלם עליהם. כלומר, לא כל pain, וזו אחת הטעויות המאוד גדולות שכולם עושים, אומרים, יש לו כאבים, אני אחנך אותו. אני לא מחנך אף אחד, אני צריך לדעת מי בעל התקציב אצל הלקוח הפוטנציאלי שמוכן לשלם על הבעיה. כי יש הרבה בעיות בחיים שבעיניי הם בעיה, ובן אדם אחר יכול להגיד שהם בעיה, אבל היא לא מטרידה אותי, אני לא משלם עליה. ולכן תזכרו תמיד, כל מי שמתעסק בתהליך מכירה, צריך לדעת, ואני אחזור על זה כמה פעמים, אנשים מוכרים, אף אחד לא מוכר לחיל האוויר, מוכרים למישהו בחיל האוויר, ש-HP קונה ממני, או Salesforce קונה מפאנורייז, מישהו בסלספורס החליט שהוא רוצה לקנות מפאנורייז, החליט לקנות ממהם, ממתן או מדמי. החברות לא מדבר, אין לי דבר כזה שנקראת חברה שקונה, יש בן אדם שחותם על הצ'ק, או חותם על הפיור, או לא משנה מה, ולכן זה מי, וצריך שיהיה לו תקציב, וכי יש לצורך העניין, אני יכול לשאול לכם אנקדוטה שיספרו לכם הרבה בעלי חברות או יזמים עכשיו, כמות האנשים שבבית היא אינסופית לצערנו, וכשאנשים בבית יש להם עודף זמן, ולכן גם יש להם עודף זמן לקיים אתכם שיחות, ולקיים שיחות של POC, ולקיים דמויים, ולקיים 1,001 דברים, אבל אין להם תקציב. ולכן השאלה, מי בעל התקציב שמוכן לשלם על הבעיה שאני יכול לפתור? אם הוא לא מוכן לשלם, זה לא בעיה, זה לא רלוונטי, ומה עם הסיבות שהוא מוכן לשלם? אם, עוד פעם, זה שאלות כל כך טריוויאליות ומאוד קשה להביא עליהן תשובה, תזכרו את הקוטג'. בעל התקציב זה יכול להיות אני, כי אני רוצה שהבן שלי יעשה כושר, ואם הוא יגור בתל אביב, זה הוא, כי הוא גר לבד, הוא צריך לממן את עצמו. וזו השאלה שאנחנו כל הזמן שואלים את עצמנו, כל בוקר, צהריים וערב. עכשיו, מי ש... עובד בחברות גלובליות, עכשיו השעה 5, מחכים שהאמריקאים יתעוררו, ומתחילים לשגע אותם ולמצוא את המי ואת בעל התקציב ואת הבעיות, לשכנע אותם שיסכימו להיפגש איתנו. התהליך שצריך לשאוף אליו. אני מדבר על חברות, התהליך שאנחנו נתמקד בו, זה יותר מה שנקרא Inside Sales. Inside Sales זה התהליך שמוכרים דרך הטלפון, מה ש... בעברית פשוטה קראו לזה פעם טלמרקטינג, זה מה שחברות סאס עושות ובונות הרבה מאוד לידים, ותכף נדבר קצת על התהליך, וזה המבנה, בגדול המבנה הקלאסי שחיים בו. אינבאונד לידס זה כל הלידים שמצליחים, ליד זה הגדרה הכי טובה לליד, אני לא לוקח מהספרות, זה מישהו שיש לי את הפרטים שלו, שיש סיכוי שהוא רוצה לקנות את השירות שאני רוצה למכור. יש סיכוי כלשהו, אין לי מושג מה הסיכוי, אבל יש סיכוי כלשהו. Inbound lead זה בדרך כלל, דוגמה הכי פשוטה, נתקלתי בבאנר בלינקדין והורדתי את ה-PDF, שאומר למה, איך לפתור את בעיית ה-third party בחברת... אז מי שהוריד והשאיר את הפרטים, זה נקרא inbound, ויש סיכוי שאולי אני יכול למכור לו. Outbound, זה חבר'ה שאני פשוט, זה כמו שמתקשרים אל כל אחד מאיתנו מחברות ביטוח, תשמע, אני יכול למכור לך את הביטוח החיים הכי טוב בעולם. כלומר, זה מישהו שלא היה איתי בקשר, אבל אני חושב שאולי יש סיכוי שהוא יקנה. כל אלה זה מייצר בגדול אינסוף לידים. מעליהם או מתחתיהם, אני חושב איך רואים את זה, את הלידים האלה מכניסים את זה לקוליפיקציה, SDRים ו-BDRים, שהם צריכים לקחת את הנתונים האלה ולעשות כל מיני קוליפיקציות כדי להגיד איזה לידים יש סבירות יחסית גבוהה שנתקדם איתם ל-POC ואולי נקנה איתם, ובסוף יש את אנשי מחירות. ה-Inside Sales זה מה שקוראים AE שמוכרים בטלפון, ו-Field Sales זה החבר'ה שמוכרים בשטח, מסתובבים דלת לדלת ומוכרים. אלה מזינים את המכונה, בצד ימין יש תפקיד מאוד חשוב למרקטינג היום, זה לייצר חומרים, פוזישנינג, מסרים וכדומה, ומכיוון שזה מדובר בתהליך שמשולב בהרבה מאוד גורמים,
יש פונקציה חדשה שנקראת Sales Operation. מישהו שצריך להיות מנהל התהליך, שהוא קם בבוקר, מודד אותו ועושה אלף ואחד דברים. מישהו, יש לו שאלות על המבנה? ואז נגיע לשלבים? בוא נמשיך. יש לי שאלה, מאיר, על מה שאמרת מקודם עם בעל התקציב. כן. בארגונים גדולים, בעלי התקציב, זה יכול להיות, אם ניקח עכשיו בעולם הבטחת המידע, סיסו, או אפילו זה חלק מתהליך בבורד של, שה-CFO חייב לאשר לו את זה, אבל לפעמים הבעיה היא אצל הבן אדם הקטן או אצל צוות מסוים. איך בעצם מייצרים את השיקוף הזה דרך הבעיה של צוות כלשהו לבעל התקציב? אם הוא לא מכיר אותה, או שהוא מכיר אותה, אבל לבוא ולהדגיש לו את זה, או להעצים אותה. שאלה שאין לה, אין לה תשובה אחת טובה, אבל אני אתן לך דוגמה מחיל האוויר, מאופק והמטה. מי שמכיר את, את רוב האנשים פה הם בוגרי אופק, אבל בשנים שונות. תכלס, ליחידת אופק אין כסף שלה. כלומר, בסופו של דבר, גם אם מפקד יחידת אופק, רוצה לקנות טכנולוגיה מסוימת, הוא צריך ללכת לקצין מטה, אשר רלוונטי על התחום הזה, ולבקש ממנו אישור של כסף. זה אותו דבר, יכול להיות ראש צוות, שר, אתה היית ראש צוות תקשורת, אתה רוצה את הכלי הכי טוב בעולם שישפר לך את האיכות בתמיכה במערכת מבצעית הכי מסווגת. עכשיו, אתה מאוד משוכנע, אבל אתה צריך ללכת לענף רשת לשכנע אותו שיביא לך את ה-20-30 אלף דולר, נכון? עכשיו, אם אתה מגיע... בתהליך שאתה מדבר עם הליד שלך הראשון, בהנחה שאתה לא מכיר את החברה, כי אתה מדבר עם חברה אמריקאית פעם ראשונה, או עם חברה ישראלית פעם ראשונה, אחד הדברים בתהליך קוליפיקציה, וזה המיומנות של ה-SDR'ים ושל האנשי מחירות, שהם יודעים לשאול שאלות שיבהירו להם מה התהליך. לא תמיד אתה יודע את זה. לא תמיד אתה יודע את זה. עכשיו, אם אתה מזהה תהליך שהוא מורכב, תהליך המחירה הוא גם מורכב, ואני בכוונה... לא, יש את זה בהמשך, אני גם מתייחס לזה. האתגר של חברת סטארט-אפ הוא לעשות התהליך כמה שיותר מהר ולעבור מתחת לרדאר. כי אם ניתן דוגמה, אני אגיד את השם דגנית, אני מניח שחצי מהאנשים פה שנמצאים מכירים את השם של דגנית מ-IBM. האקאונט מנג'ר של IBM בחיל האוויר. אני לא יודע, אולי היה לשיחה גם. לא, לא משנה. דגנית, היא כל הזמן מסתובבת בחיל האוויר, ומספיק שהיא מזהה פרויקט. הרי IBM יודעת למכור הכל, גם אם היא יודעת וגם אם היא לא יודעת. היא יודעת למכור כל דבר. ואז, אני נגיד, אני בא להתחיל תהליך עם יחידת אופק, אני מדבר על דוגמה של פאנורייז, ודגנית מזהה שפאנורייז בא למכור סייבר ריסק אססמנט, היא תבוא מהר למפקד אופק ותגיד לו, שמע, בסייט לייסנס שיש לך, אני יכולה למכור לך את זה במחיר יותר, במחיר יותר טוב. ואז היא הורגת אותי, אם אני, כי יבוא מפקד אופק ויגיד, מי זה פאנורייז? מה, אני צריך, איך אומרים, לא פיתרו אף אחד שקנה IBM? אז הוא צריך, החוכמה שלי זה להיכנס ולא לייצר יותר מדי רעש, בייחוד שאני קטן. אם אני אהיה IBM או צ'ק פוינט, אני עושה רעש כמה שאני רוצה כי אני נעים. אבל תחשוב שאני סטארט-אפ בראונד A, אני no name. ולכן, החוכמה, האתגר, זה לא החוכמה, האתגר הוא באמת לפשט את התהליך ולזהות את בעל התקציב, ולפעמים עדיף לך לוותר על התהליך הזה. אם אתה מזהה שאתה צריך להגיע, ואני אתן דוגמה מאופק, למפקד אופק, ולרמח מערכות, ולרמח תקשור, ואתה סטארט-אפ קטן, עדיף לך לוותר. לך תמכור למישהו שאתה יכול לקבל ממנו 20-30 אלף דולר בחתימה מהירה, ויש הרבה כאלה. ואנחנו ניגע בזה בשלבים. אז לפני שמתחילים, וזה אחד הדברים הכי חשובים ליזמים ובכלל, ואני נתקל בזה, וגם אצלנו, וגם אני נתקל בזה. סך הכל, איך אמרתי? אני 25 שנה, בוגר אופק, שכיר בנשמתי. ככה אפשר, מי ש-25 שנה בצבא, זה DNA של שכיר. יום אחד מצאתי את עצמי שאני קמתי סטארט-אפ. ויום אחד הבנתי שבשביל שהסטארט-אפ הזה יתקיים צריך למכור. מה לי ולמחירות?
אני יודע לנהל חמל, אני יודע לפתח פרויקטים. הסתכלתי במראה ואמרתי, יופי, או שאתה מוכר או שאתה לא מוכר. יש לך שתי ברירות. והחלטתי שאני הולך למכור. כלומר, אני מחויב אישית לתהליך, לא... אני אחראי לתהליך, אני מאמין שאני אצליח, כמו שהצלחתי לשכנע משקיעים שישקיעו בפאנורס, שהיה לנו רק בגדול מצגת. למה ככה? כי כנראה סיפרנו סיפור שהוא מספיק טוב, היינו שלושה חבר'ה מאוד נחמדים, וכנראה הם האמינו בנו. כלומר, אנחנו מחויבים לתהליך. אני לא מצפה שאף אחד יעזור לי. כלומר, אני אתייעץ עם מי שצריך, אבל אני צריך להיות מחויב מהבוקר עד הלילה. כלומר, ואני נתקל יותר מדי אפילו בחבר'ה שמקימים סטארט-אפים, שלושה אנשים, אני אביא VP Sales, VP Marketing, VP. אח שלי, לא מכרת כלום. מה אתה הולך להביא? אתה מאמין במשהו? תמכור. תסתער עליו, תתאבד עליו, תעשה מה שאתה רוצה. דבר נוסף, קודם כל להבין מה הבעיה שרוצים לפתור. נשמע טריוויאלי? היום אחת הבעיות הכי גדולות של, שאני נתקל בהן, שמרוב שאנשים אומרים צריך סטורי טיילינג, הם מתחילים לספר סיפורים בלי בשר. הם מתחילים לספר סיפורים ולא יודעים מה הם רוצים לפתור. אז קודם כל תבינו מה אתם רוצים לפתור ואז תספרו את הסיפור, ולא לספר סיפור שלא קיים. הבנת הערך שאתם חושבים שאתם הולכים לפתור? דיברנו, אנשים מוכרים מאנשים שקונים מאנשים. בסופו של דבר, אם מישהו יחליט לקנות בכם, מכם כחברת סטארט-אפ צעירה, כי הוא מאמין בכם, מאמין בכם באופן אישי, וזה קשר בין האנשים. ואני מאמין שאני מצליח למכור, ואמרתי, זה האיש שרצה למכור. ברגע שאני אהיה כמו מנדי שמוכר ב-120 מיליון או ב-200 מיליון, אז אני אגיד שאני גם יודע למכור. אני בדרך לשם, אני עדיין לא שם, אז אני אומר... מה? ולהבין מה הפונקציית המטרה של כל שלב. ואני אגיד למה אני אומר את זה, כי בסיד, שמחפשים הרבה פעמים לקוחות פוטנציאליים, צריך אותם בשביל הרפרנס, ולא בשביל שהם ייתנו לנו דולר או שני דולר. והרבה פעמים אנחנו לא מפוקסים, ולא זוכרים מה פונקציית המטרה, ואז אנחנו משקיעים הרבה מאוד מאמצים ומתוסכלים מהשורה התחתונה. וכל הזמן, דרך אגב, גם היום שאנחנו בפאנורס היום 45 אנשים, מסעות לקוחות, כל בוקר אני שואל את עצמי, מה פונקציית המטרה שאנחנו צריכים להשיג היום? מה פונקציית המטרה לראונד הבא? מה הפרמטרים שיגדילו את הסיכוי שיהיה לנו משקיעים יותר טובים בראונד הבא? וזה פונקציית המטרה של חברה מוטת השקעה. שלב ראשון, זה החיפוש מחט בערימת שחת. זה השלב הראשון שמתחילים איתו. מה הכוונה? קודם כל, מי אחראי? לא VP Sales, לא VP Marketing, לא אף אחד. זה שלושה אנשים, ארבעה אנשים, אחד מהם זה היזמים, שמחליטים, שמתחילים את התהליך של המכירה. השלב הזה, בדרך כלל אני קורא לו, זה בשלב הסיד, שמנסים למצוא לקוחות או לקוחות פוטנציאליים או דיזיין פרטנרים, יש כל מיני שמות וקודים של הדבר הזה, ולכן כל חברה צריכה להבין האם רוצים לקוח בכל מחיר, האם לקוח מעל מחיר מסוים, כלומר, מה ישרת את המטרה של הגיוס? כי בשלב של פרסיד וסיד, פונקציית המטרה זה לגייס כסף. הלקוחות זה אמצעי, ויש הבדל שאם מישהו אומר, אני צריך להוכיח שאני יודע למכור מעל 10,000 דולר, ואם הוא יביא לקוח ב-5,000 דולר, זה לקוח שהוא סתם, הוא לא משרת לו את המטרה. בדרך כלל בשלב הזה צריך לוגוים וצריך ממליץ איכותי. אז זה שתי צורות מכירה שהן שונות, אבל להבין מה פונקציית המטרה, כי לפעמים גם הזמן משחק כסף, כי אם אני לוקח את השאלה של שר, אם אני מגיע למקום, ויש את הפנטזיה הזאת, אני מאמין לרוב הסטארט-אפים גם אנחנו נקים מערכת שנמכור לבנק אוף אמריקה. הוותיקים פה, אני רואה פה כמה ותיקים בתעשייה, אתם יודעים כמה אני לוקח למכור לבנק אוף אמריקה? 24 חודש. פלוס מינוס. ב-24 חודש הסיסטם מתחלף 3 פעמים, הצ'מפיון מתחלף 3 פעמים, ודגנית מ-IBM שמה לב שאני משחק שם, כלומר הסיכוי של סטארט-אפ למכור לבנק אוף אמריקה ב-Inside Sales שואף ל-0. אז מהר עוד מבינים שלא שואף לך להתעסק איתו. ואז הם מחפשים מקומות אחרים. וצריך, תשאלו את עצמכם, כביכול שאלות טריוויאליות, אבל הרבה אנשים, וגם אנחנו טעינו בזה. לא פעם, צריך לשאול. איך לבצע? אמרנו, אנחנו מנסים, יש לנו פרוטוטייפ, MVP ומשהו, מנסים למכור. נגיד, אנחנו, אחד הלקוחות הראשונים היה בנק הבינלאומי.
זיהינו שאני במקרה מכיר את הסיסו, זיהינו, עשינו איתו פגישות, כל אחד הביא את הערך שלו, לדמי יש ערך מאוד משמעותי בטכנולוגיה, למתן יש ערך משמעותי כי הוא היה באימפרווה, לי יש ערך, הייתי בחיל האוויר, מכיר קצת ארגונים, ואז ככה הגענו אליו וככה למדנו שלושתנו, מה שנקרא, להבין את הצורך ולשכנע את פיבי להיות לקוח של פאנל, שהמערכת הייתה די מקרתה. אבל הכנו רשימות כאלה והגענו ולשכנע אותם שישתמשו בנו. כמות האנשים שאמרו לנו באותו שלב לא, הייתה אינסופית, שלא תחשבו. מכרים, פתוחים, זה מאוד חשוב. דבר נוסף, צריך לזהות, ויש חברות בתעשייה שידועות כחבר'ה שהם פריקים של טכנולוגיות חדשות, פריקים של סטארט-אפים, פריקים של... צריך לנסות לזהות אותם. בכל קהילה, כמה שזה ישמע לכם מוזר, יודעים מי החברות שהם early adapters. ואם אתם לא יודעים, כנראה אתם לא... אין לכם את המידע הזה. משהו שאני לא עשיתי, ואני לא מאמין בו, לא מכרתי לחברים. זה מכניס לצרות צורות, אתם מציבים שניכם במצב לא טוב, ולכן, אבל קשרים דרך חברים, שחבר יעזור לכם להגיע לבנק X או לחברת טכנולוגיה Y, זה מאוד לגיטימי. כלומר, יש רשימה, שלושת היזמים, או שני היזמים, לא משנה מה, פשוט מסתערים עליה. טיפים, שר, זה מה ששאלת, תהליך קצר, הם שחקו עליי, ואני רואה פה את רואי, אני חושב, רואי, שנמצא איתנו, רואי, אתה פה, נכון? כן, מאיר, היי. היי. אז אני בישראל, בצורה הכי ישירה והכי ישראלית שיש, הייתי מתחיל תהליך, בסופו של דבר תופס את הסיסו, אומר לו, יש לי שאלה אליך, כמה כסף יש לך בכיס שאתה יכול לחתום, בלי שאנחנו מגיעים לאנשי רכש? כמה תקציב יש לך? תגיד לי. ואני אתן לך את ההצעה שמתאימה. ולכן היה תהליך שהוא קצר. ככל שעובר הזמן, יש סיכוי שהתהליך ייתקע. סיפור מהחודש שעבר, זה גם קרה לנו, לא... באמצע פיוסי מת לנו הבן אדם. היה, אנחנו מתכתבים, שלושה ימים הוא לא עונה לנו, אחרי, לפני שבועיים, מקבל ה-AE, תשובה, הבחור מת. מה אתה עושה בדבר כזה? הפסדת, אתה בטוח שאתה רואה 40 אלף דולר בכיס, אתה רואה לוגו טוב, הלכת אחורה. אתה פתאום בעידן הקורונה, התחלת תהליכים, נעצרו לך תקציבים. ולכן תהליך חייב להיות קצר ולעבור שפחות מתחת לרדאר. אתגר נוסף, לא תמיד זה קל, למכור לאדם אחד. אל תנסו, אנחנו נמדנו בתאגידים גדולים, אם לפגישה מגיעים כל המחלקות, אין סיכוי למכור. חבל על הזמן, הסיכוי למכור שואף לאפס. זה פשוט כי... תכירו גם מחיל האוויר, עוד פעם, אני אתן דוגמה מאוד פשוטה מחיל האוויר, ששני אנשים בעלי תקציב במשרד, בדיון, והם יגידו שזה טוב, הם יריבו מי יוציא את התקציב. ואז שנה הם יריבו, מי לא ישלם. פספסתם לקוח. ולכן, להפריד משתנים בעלי תפקידים, ויסלחו לי פה אנשי אינוביישן. תתרחקו מהם כמו מאש. ועכשיו את מקליטה את זה, וזה יעלה לספיר, זה יעלה לאתר, אז אני מסתכסך עם קהילת החדשנות שאני גם חבר בה, אבל לא נורא, ואני אסביר גם למה. אז תגיד סליחה כבר עכשיו מראש, ואז יהיה מוקלט לפחות, סבבה? לא, לא, אני אומר. על מה איש אינוביישן נמדד? איש אינוביישן נמדד על כמות פגישות שהוא נפגש עם סטארט-אפים. כשהוא מציג את הדוח הרבעוני שלו, כמות הסטארט-אפים שהוא נפגש איתם. אין לו תקציב, הוא לא מבין את הצרכים האופרטיביים. הוא פשוט מבזבז זמן. כל פגישה, כל שעה שהשקעתי ולא יצא לי ממנה כלום, זה בזבוז זמן של לקוח פוטנציאלי שאכלתי להרוויח. אין לי זמן. אני חייב זמן שאול. אני חייב להביא את הלוגו, אני חייב לזכור פונקציית המטרה. תנסו, יכול להיות פרוקסי להיכנס לחברה, אבל אל תשקיעו בו זמן, כי פשוט יש לו עוד זמן, והוא נמדד על כמות פגישות שהוא עושה. וזה יגידו לכם הרבה, אנחנו לא חושב שיש לנו איזה קשר עם איש אינוביישן. שנייה אחת. שלב שני זה שלב המרקטינג. הצלחנו למכור, הצלחנו להביא לקוח או שניים, יש פה שני מתחים שמתחילים. אחד, יש לקוחות ראשונים, ופשוט אין מילה אחרת, חוץ מאשר להגיד, שמתאבדים שהלקוחות הראשונים יהיו מרוצים. פשוט מתאבדים שהלקוחות הראשונים יהיו מרוצים. בסיבוב האחרון,
שהיה לנו לפני, בסוף 19, הקרן האמריקאית התקשרה ללקוחות ישראלים וביקשה לשמוע חוות דעת על פאנורייז. עכשיו, אני חושב שמשהו שלמדנו באופק, זה פשוט, ההשקעה שלנו בסביבות רצון לקוחות היא ראויה להערכה, כמות הלקוחות המרוצים, כי אנחנו מאמינים בזה. אבל תכף אני אדבר על לקוחות ראשונים, למה חשוב שהם יהיו מרוצים ומי צריך לעשות את זה. דבר נוסף, זה פעם ראשונה שיש אנשים שהסכימו להשתמש במערכת, ואתם יכולים פתאום להבין איך אפשר למכור להם. אתן לכם דוגמה מאצלנו, שאנחנו התחלנו את התהליך סייבר ריסק, מאוד נחמד, מאוד יפה, היינו בטוחים שהבנקים יהיו לקוחות ראשונים גדולים שלנו, ודרך הלקוחות הראשונים, או הדיזיין פרטנרים הראשונים, פתאום גילינו את ה-GDPR, היום כולם יודעים מה זה GDPR, אבל לא ידענו מה זה privacy. מישהו אמר לנו, אתם יודעים שיש את ה-GDPR שאמור להיות ב-2018, מה היה 2018? מהר מאוד הלכו ללמוד והבנו שזה פוטנציאל מבחינתנו, ומה שהפתיע אותנו, והיום יש לנו לא מעט לקוחות מתחום הטכנולוגיה, שהם מאוד מאמינים באוטומציה, והם צריכים סוג של אוטומציה לרגולציות, ומוכנים לשלם על זה כסף. את זה לא הבנו בהתחלה, כי לא היה לנו ניסיון עם זה. כי הראש שלנו עבד, נלך לבנקים, הם מתעסקים ברגולציות, אבל דווקא בנקים, הם מאוד פחדים מאוטומציה, עם מיליון ואחת סיבות. ולכן, ההבנה, פונקציית המטרה, ברגע שיש לקוח 2, 3, זה פשוט להבין איך הם משתמשים, למה הם קנו, איזה בעיות פתרנו. דרך אגב, עד היום אנחנו, בינינו ובין עצמנו, יש לנו עשרות לקוחות, אנחנו, יש לנו כל מיני חלופות, למה קנו, וכמו קוטג', אנחנו מוכרים את זה בצורות שונות. ואתגר מאוד גדול זה להישאר ממוקדים בחזון של הסטארט-אפ. זה מתח מאוד גדול לבין לקוח שפשוט משגע אתכם, הוא יכול להרוג אתכם, פשוט הוא רוצה כל מיני פיצ'רים, ואתם בטוחים שהבאג הזה ירגיע אותו, הוא אף פעם לא יירגע. ולכן צריכים להבין, כל הזמן נגיד, רגע, מה החזון שלנו, מה אנחנו מאמינים, אנחנו פלטפורמה, אנחנו, מה אנחנו, ובזה להתקדם, איך לבצע. מינוי אחראי לקוחות, אחראי באמת. אני נתקלתי לפחות בסטארט-אפ אחד, שמינו איזה אחראי כנונה עם תף, לא. הלקוח הראשון שהסכים להשתמש בכם, הוא יביא לכם את השני ואת השלישי ואת הרביעי. אתם לא מאמינים, כמה אנשים אומרים, תביא לי מישהו, לקוח ראשון כדי שאני אשתמש בו. יש לנו תחום של אחד בתחום הפיננסי בישראל, לא משנה אם זה בנקים, ביטוח או משהו כזה, שהלקוח השני והשלישי והרביעי הם רצו לראות שיש לקוח כדי לדבר איתו, אפילו בלי POC. אמרו, הוא לקוח שלכם, אני קונה את זה. ולכן, לקוח לא מרוצה, פשוט יכול להחזיר אתכם הרבה מאוד חודשים אחורה עד כדי להרוג לכם את הסטארט-אפ, כל הרביצה אצל לקוחות הראשונים, זה פשוט להיות שם. להיות שם, זה לא נוח, תאמינו לי שהלקוח נמצא בפתח תקווה, אני מכיר את קו אחד, מצוין, עכשיו קצת פחות. כל מי שמכיר אותי יודע, קו אחד וקו 501, לא, קו 51, סליחה, אני מכיר אותם טוב, אני יודע באיזה שעה נוסעים כל האוכלוסיות שם. למה? כי חלק מהלקוחות הראשונים היו באזור פתח תקווה, מגדל ופיוני, יורדים בתחנה השנייה אחרי צומת גר. הייתי שם, וראיתי מה הם עושים, ואיך הם משתמשים, וכן מה לעשות. והבנתי מה הכאבים האמיתיים, הרבה פעמים הכאב נמצא בכלל במקום אחר, בעריכת תפסים, בבזבוז זמן וכדומה, ואתם יכולים דרך זה, זה הכאב שמוכן לשלם עליו כסף. טיפים, אחראי הלקוחות לא יהיה מנכ״ל. מנכ״ל יש תפקידים אחרים בדרך כלל הוא שר חוץ. יהיה בעל ידע שידע את התשובות ולא, כן, אני צריך לבדוק, צריך לבדוק, צריך לבדוק, כולה שלושה אנשים, מה יש לבדוק? צריך לדעת את התשובות. סיכון גדול, ומי שיש לו לקוחות ראשונים מכיר את זה, אתם לא צוות פיתוח של הלקוח הראשון. אלא סטארט-אפ שיש לו לקוח ראשון. זה ניואנס מאוד משמעותי, תלוי בסיטואציה, יש סטארט-אפים שנסגרו, פתאום גילו ששנה שלמה הם פיתחו רק פלטפורמה ללקוח הזה, שתמורת $10,000 שהוא שילם, פשוט הרג את הסטארט-אפ והוא נסגר. תפקיד השיווק
לא צריך מנהל שיווק, אתה צריך פרודקט מרקטינג. מישהו שמבין את התחום, ומי שמכיר, יש הרצאות שלמות על מרקטינג, כדי שהוא יוכל לייצר את החומר ולהבין ממה שמספרים, החבר'ה שנמצאים אצל הלקוח, או שהוא בא ללקוח, איך הוא מתרגם את זה לחומרים. וצריך להבין, המוצר מלא באגים. כמות ה-PDFים הידנית שאני הכנתי ללקוחות הראשונים, בלילות הייתי יושב ומעתיק נתונים מהמסך ל-PDF ומייצר דוחות באופן ידני. אין מה לעשות, המערכת מלאה באגים. זה גם מי שלקח אותה יודע את זה. ולנסות את החומרי שיווק בכל מיני דרכים. שלב השלישי. למעשה, יש לנו כבר כמה לקוחות, יש לנו חומרים, ומתחילים למכור, ומתחילים לעשות סקיילים יותר גבוהים. עכשיו, מה זה BDR ומה זה AE? מי שמכיר מתחום, אני אתן דוגמה מתחום הכדורגל, שהיא מאוד פשוטה לי, ושר כהן נמצא פה, אז אני אתן דוגמה של אבא שלו. מי שלא יודע, אבא של שר כהן היה שחקן בביתר ירושלים ומכבי תל אביב. הוא היה מגן ימני, שבאחת העונות היה מלך השערים של הליגה. אין הרבה כאלה. יש חלוץ מספר, בעולם הכדורגל יש חלוץ מספר 9, זה אלון מזרחי. אלון מזרחי בלי קשרים, לא יודע להפקיע גולים. כי פשוט הוא צריך שכל החברה עובדת בשבילו. כלומר, אם אני בצ'ק פוינט, אז אני צריך חלוצים מספר 9 שיודעים לסגור עסקאות. למה? כי צ'ק פוינט מספיק גדולה, ויש לה הרבה תהליכים וכדומה. כשאני סטארט-אפ, אני צריך מישהו שלוקח את הכדור מהשוער, ויודע בכל דרך להגיע עד השער של השני ולהפקיע גול, להביא את הפיור. כלומר, אני צריך מישהו שלוקח את החומר הלא מעובד ואת המערכת מלאה את הבאגים, ויודע לשכנע לקוחות לקנות. הרבה פעמים מה שקורה בשלב הזה, אחרי שמוכרים מוכרים מחמישה, שישה לקוחות, מתחילים להביא VP Sales וכל מיני תפקידים כאלה, אין להם מה לעשות ל-VP Sales. VP Sales בארצות הברית יספר סיפורים ואז הוא ישכנע. אני, יש לי רולדקס, אני סגרתי את העסקאות של צ'ק פוינט מול כל החברות, הבנקים הגדולים בארצות הברית, ואני יודע למכור אתכם. אבל אין לו מה למכור אתכם לבנקים הגדולים, כי המוצר לא מתאים לבנקים גדולים. אז כלומר, אתם שולים 200 אלף דולר למישהו שיושב בבית ולא יוצא מהבית שלו, ואחרי שנה שרפתם 200 אלף דולר. אתם צריכים מישהו שיכול את הבלגן שיש לקחת ולהפוך אותו למחירה סדרתית. ולמעשה, אחראי מחירות, ועדיף שיהיה אחד הזה מישהו שיחיה את החברה, בנייה תהליך ראשוני, ניסיונות מחירה בערוצים חדשים, לינקדינים, ועידות וכדומה. ומאוד חשוב זה להתאים את עולם המושגים מהספרות למציאות שהחברה חיה בה. כי כולם יודעים מה זה NQL ו-SQL, לא נגענו בזה, אבל בסוף אתם מוכרים במה שאתם צריכים, ורק אתם יודעים מה, ואין לכם מושג מה עובד ומה לא, ואתם פשוט עושים הרבה ניסיונות בשביל להבין את זה. איך עושים? מגדירים יעדים לטווח קצר. דוגמה ליעד, עשיתי עכשיו וובינר, נגיד לצורך העניין, דמי עושה וובינרים מצוינים, קיבלתי רשימה של 100 לידים פוטנציאליים, אני, יש לי יעד לנסות להביא 3 מהם ל-POC. הצלחתי, מצוין. לא הצלחתי, ננסה להבין למה זה לא עובד. אולי התוכן של הוובינר לא היה טוב, אולי כל מיני דברים כאלה. הרבה מאוד ניסוי וטעייה, זה שלב שהוא מאוד מתסכל, ו... אתם עושים אוטומציה, זה לשמור ולזכור, שלמרות שרוצים לגנור, לשמור על לקוחות קיימים. הם הבסיס ללקוחות הבאים. אתם פשוט, מי שלא מכיר את זה, אני הופתעתי, כמות הלקוחות הפוטנציאליים או המשקיעים שרצו לדבר עם, גם כשהיה לנו שני לקוחות קיימים, פשוט הייתה יותר גדולה ממה שחשבתי, ולכן לקוחות קיימים תשמרו אותם. כי ברגע שיש לקוח והוא עבד לכם, כמות התירוצים שצריך להמציא היא מטורפת. שלב שהוא חשוב, וזה תלוי בכסף. זה השלב של האוטומציה של התהליך. אם יש לכם כסף, זה להתחיל בסלפורס. להתחיל לבנות את התהליך על הסלפורס. סלפורס זה לא זול, זה בערך 1,200-1,300 דולר ליוזר. יכולים להגיע ל-30-40 אלף דולר בשנה בקלות, זה לא מעט כסף, וגם צריך מישהו שיודע לקסטם את המערכת וכדומה. מעט יקר, אפשר להתחיל באקסלים. זה לא אקסל אחלה תוכנה, בהיקפים שיש, זה בסדר.
אבל צריך להתחיל לחשוב על התהליך ועל האוטומציה. טיפים, הרבה מאוד סבלנות, וצריך דאטה, לייצר תהליכים ולהשתדל להטמיע אותם. ובספר יש SDR ו-MQL ו-SQL, אתם מגלים שזה הרבה הרבה יותר קשה. השלבים האלה יכולים לקחת גם חודשים. חשוב להבין, לנו תהליך פיתוח המחירה, עד היום אנחנו מפתחים אותו, אבל רועי הצטרף אלינו, רועי, כמה זמן אתה נמצא? שנה וחצי איתנו? כן, משהו כזה. אני אומר, ורועי בא עם הרבה מאוד ידע וניסיון, ועזר לנו לפתח את התהליך שהיה בחיתולים, אנחנו, התהליך שלנו יחסית בסדר, אני חושב, ואנחנו שנה וחצי בהרבה מאוד שינויים, וחלקם שינויים דרסטיים, של הפקת לקחים וכדומה, זה השלב הראשון של המחירות. היה לנו דילמות, ואני חוזר ואני אחזור לשלב הזה, היה פה בשלב הזה שכמעט הבאנו VP Sales במשרה מלאה, או אפילו התפתנו כמעט להביא איזה Sales דירקטור בארצות הברית, מזלנו, מזלנו שלא הבאנו אותם. מזלנו, בדיעבד זה מזלנו. כי אנחנו עדיין לא יודעים איך בדיוק למכור, ומה המוצר מוכר, ומה הצד השני רוצה, וזה השלב, הוא שלב שהוא מאוד משמעותי. השלב הבא, וזה השלב שגם מתחיל להיות אוטומציה לתהליך. שזה ה-Demand-Gen וה-SDR. Demand-Gen זה לייצר לידים בכמויות, ו-SDR זה החבר'ה שמקבלים את הלידים והופכים אותם לשיחות. פה זה גם אחראי מחירות, ותכף אני אתייחס ל-Demand-Gen, כי בדיעבד עשינו כמה טעויות שאני אשתף אתכם בהן, ובניית תהליך שהוא יותר רובסטי. נבוא ל... לטיפים. מה שקרה, כל מי שמתחיל, מה זה כל מי שמתחיל? הרבה אנשים שמתחילים את התהליך של הדיגיטל מרקטינג, מאמינים שהם יעשו שני בנרים, ויהיה להם, כל הסיסטרים בארצות הברית ייכנסו לבנר הזה, או ל-PDF הזה, וירצו לקנות את המוצר של פאנורייז, ונעשה כסף בקלות, עליי מה הבעיה לעשות קמפיין בלינקדין, והכל טוב והכל יפה. וכל ליד עולה $50 או $100, זה ממש יפה, אבל חלומות באספם שהיחידים שמרוויחים מהם זה לינקדין, או פייסבוק, אתה לא איפה עושים את הקמפיינים מהם. ואז אומרים, רגע, איך אני מריץ, מאוד קשה לתפעל את הלינקדין, אז יש לך, יש את האג'נסיז. אז באים לאג'נסיז, הם אומרים, יופי, אני, כמה כסף שלך? $20,000, $30,000, $40,000, אני לוקח 15%, ואני יודע להביא לך 100, 200, 1,000, כמה לידים שתגידו להם, הם יודעים להביא. איזה יופי, מתחילים לשלם להם כסף, מתחילים ב-$20,000, יכולים למצוא את עצמכם ב-$100,000 בחודש, הם לוקחים 15% על הכסף. האינטרס שלהם והאינטרס שלכם שונה לחלוטין. האינטרס שלהם זה לייצר נפח כדי שיקבלו מקסימום הנחות מלינקדין ופייסבוק, ויקבלו, ועל זה הם יעשו עוד כסף. האינטרס שלכם זה לייצר PO'ים. ולוקח זמן להבין שהם חבר'ה מקצועיים, הם ידעו לייצר כל מדד שתרצו. אבל אין תהליך פנימי שיודע מה לעשות עם המידע. והרבה מידע פשוט הולך לאיבוד. ואנחנו עבדנו ממרץ 19 עד דצמבר, 19, שני אג'נסיז שונים, החלפנו באמצע. חבר'ה באמת טובים ובאמת מקצועיים וכדומה, ולא הצלחנו לייצר נפח. כי פשוט מה שקרה, הם כל הזמן בגדול רצו לרצות אותנו, אני אקרא לזה ככה. וכל יעד שהגדרנו, הייתי מגדיר להם, אני רוצה יותר MQL'ים, תוך שבוע היה לי יותר MQL'ים, אבל לא הצלחתי להביא אותם לפגישות. אז אמרו, אז נביא לך יותר, אם תביא עוד כסף, נביא לך יותר פגישות. ולא הצליחו בזה. עכשיו, דבר נוסף שלמדתי בשנה הזאת, היום אני מומחה לכל החגים בארצות הברית. אפילו טראמפ לא יודע איזה חגים יש לו בארצות הברית, כי תמיד היה תירוצים. היום זה היום ה-Labor Day, מחר זה President Day, כל החגים בארצות הברית ידעתי אותם על בוריים, כי כמות התירוצים, למה לא עמדנו ביעדים, הייתה גדולה, ושבוע הבא מתחיל שבוע אינטנסיבי, אז תביא עוד $10,000 ונביא לך עוד 2.5 פגישות. לא עובד. מה שכן, מהיום הראשון תראו כמה כסף אתם מתכוונים להשקיע, תביאו בעלי תפקידים
פנימה. בדימן ג'ן זה מאוד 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 חשוב שיהיה את הידע פנימה. ולכן, מה שעושים מההמלצה זה לא לחפש איזשהו סניור שמרוויח הרבה כסף, אפשר לקחת מהבתי ספר הטובים, כמו ווקמי, כמו פנאיה, כמו סייסנס, כמו מנדי וכדומה, חבר'ה שפשוט הם בדרג ביניים, רעבים, עם ראש טוב, וכדומה. כל התהליך מחירות שלנו, הוא בנו על החבר'ה שגדלו בפנאיה, רואי במקרה בבוגר פנאיה נקרא לזה ככה, הבית ספר של כל האינסייט סלס בישראל, מאיה מווקמי, עודד מריסקיפייד, אדם מווקמי, זאת אומרת, יש לנו קבוצה שהם היו בדרגי ביניים, שהבאנו את הידע פנימה, וזה אחד הדברים הכי טובים שקרה לנו, כי הרבה מהידע שפיתחנו, זה בזכות הידע, רואי היה הראשון שהגיע עם ידע, אחריו הגיע אדם, עודד, מאיה, לא משנה, לפי הסדר, והם בנו את הידע הזה. ולכן אתם בונים את התהליך, תראו איך אתם מביאים את הידע הזה הביתה. ולא להסתמך על אייג'נסי, עדיף להמתין חודשיים, שלושה, ולא לשלם סתם כסף, כי בסופו של דבר, זה די אכזבה. יעדים, יעדים מטווח קצר, לראות מה עובד ומה לא, ולחפש את האנשים המתאימים. השלב האחרון זה המדידות. התחלנו את ה-AE, יש תהליכים ומדידות ומנסים להבין באיזה תחומים אתם עובדים ובאיזה לא. דוגמאות שאנחנו משתמשים בהן. שאלה למי אנחנו מוכרים. זה כביכול כל כך טריוויאלי, האם אני מוכר ל-VP Security או שאני מוכר ל-Security Team Leader? איך אני מטרגט אותו? אם אני מוכר ל-VP Security, האם אני צריך לבוא בעסקה של 100,000 דולר ול-Team Leader כדי שיהיה עסקה מהירה, אולי אני מוכר לו ב-10,000 דולר? למה הוא קונה את זה? מה האחריות שלו? אנחנו בתחום שלנו, כשהתקל ה-GDPR, היה פונקציה חדשה שנכנסה, שנקרא DPO, מנהל פרטיות. רגע, האם הוא משנה את הכללי משחק? לא משנה את הכללי משחק. ואיך אנחנו מודדים את זה? אנחנו עושים קמפיינים, רואים מה מומר לנו יותר טוב, מה מומר פחות טוב. חלק מהמידע עד היום אנחנו מתווכחים לגביו, כי אלינו, תמיד יש מידע ותמיד הוא חסר, כי פועלים בעולם של חסר ודאות. ובסופו של דבר, תחשבו, אנחנו מוכרים כבר שנתיים, יש לנו עשרות רבות של לקוחות, תחלקו את זה בכל, בשביל להפיק תובנות מה בדיוק מוכר, זה לא מספיק מידע. אם היינו ב-B2C, נגיד כמו מנדי, שמוכרים למאות אלפים, וכל אחד בעסקה קטנה, אז יש לנו מספיק מידע גם על המחירה. לנו יש מספיק מידע על התהליך של ייצור הלידים, אבל על המחירה עצמה, אנחנו עדיין, יש לנו חלק דברים שאנחנו לוטים בערפל, כי אין לנו מספיק מידע, שאפשר להפיק ממנו לקחים. אבל אנחנו, זה מה שאנחנו עושים, כל הזמן מודדים, ותכף אני אראה לכם אקסל של מדידה, שזה התהליך. עכשיו, פה זה כבר שלב שכדאי לשלב את הסיילספורס, כי בלי אוטומציה זה לא עובד. אצלנו האוטומציה הגיעה למצב שאנחנו מחברים אותה לפלטפורמה. כלומר, כשמישהו פותח POC, הוא נפתח רק אחרי שהאופורטוניטי נכנס לסטטוס של POC. כלומר, יש חיבור אוטומטי, בין הפלטפורמה לבין סיילספורס. יש לנו פה, בדרך כלל מי שעושה את זה, זה איש הדאב-אופס, חלקכם מכירים אותו, עמית אורן, שהיה במען, הוא נמצא בפאנורייז, הוא חיבר את הסיילספורס לפלטפורמה שלנו. האוטומציה, פה זה השלב שמתחילים לעשות אוטומציה. ולמה עברנו 5 שלבים ולעשות את התהליך הסיזיפי? כי אם אתם תתחילו את התהליך, כולם יגידו, תעשו אוטומציה של תהליך המחירה, אוטומציה של תהליך המחירה, גם אנחנו חשבנו ככה. הלכנו להיפגש עם חברות שעשו אוטומציה, גרפים יפים. ואז אתה שואל את עצמך, רבק, איזה דאטה יש לו בשביל לייצר גרפים? וסיפור שהיה לנו עם הסיילספורס, אנחנו יישמנו סיילספורס מההתחלה, המיישמת הראשונה, יום אחד אחרי שהיא יישמה את היישום הראשוני, אולי רואי אפילו זוכר את זה, היא באה לי, או באה, אמרה, שמה, עשיתי לכם 20-30 ריפורטים שאתם מאוד צריכים אותם. כמובן, קיבלה לזה כסף. לא משנה כמה שעות העבודה השקיעה, ואני מסתכל עליה ואני אומר לה, איך את יודעת איזה ריפורט אני צריך? אומרת לי, זה ריפורט שאתה כמנהל צריך. אמרתי לה, את מבולבלת. אני צריך לדעת מה השאלה שאני רוצה לשאול, ובהתאם לזה אני עושה את הריפורטים. את לא תגידי לי מה אני צריך. קודם כל, אני צריך לשאול את עצמי מה אני צריך. ואז הייתי, עד היום אני גוזר תהליך שאני עובד בו, אני מוריד את המידע לאקסלים,
משחק איתם, ואז אני מבין מה אני צריך, ורק אחרי זה אני מייצר את הריפורט. ולכן התהליך של אוטומציה, כל חברה שתסתכלו, מי שילך, אני נותן את מנדי כדוגמה, כי בסוף זה מכונת מחירה מדהימה. מי שהיה שם, זה ביקור חובה. זה היום, בטח עם 4 קומות, מנדי היום, ובכל הקומות יש על מסכים שלמים את כל המדדים של המחירות. הם יודעים ברמת פיפס מה קורה בכל נקודה בתהליך. זה מערכת מדידה. תשאלו את היזמים של מנדי, הם יגידו לכם שהחדשנות שלהם, המו"פ שלהם זה בתהליך המחירה. רוב האנשים מתעסקים בתהליך המחירה. יש להם צוות יהודי שעושה BI על תהליך המחירה. זה מה שהם עושים. הפלטפורמה זה כדרך אגב, ואני אומר, תהליך המחירה שלהם זה אומנות. אבל איך, אז מי שבא, סטארט-אפ צעיר, נגיד פאנורז או כל סטארט-אפ אחר בא, אומר, אני רוצה דבר כזה. אבל כשאתה שואל אותם, איך הגעתם לדבר כזה? הם התחילו מכל התהליך שתיאמנו, להבין איך מוכרים, מה מוכרים, הרבה ניסוי וטעייה, הרבה שפיכת כסף, ורק אחרי שמגיעים איזושהי בשלות מסוימת, עוברים את תהליך של מדידה, איך ומה מודדים. ברשותכם, אני אעבור למסך אחר. אתם רואים את האקסל? רואים את האקסל שפתח? כן? יופי. אני אתן... כן. כן? רואים. רואים, יופי. כל התהליך, זה אקסל שאנחנו עובדים איתו, שבודק לנו את כל התהליך של האינבאונד לצורך העניין. מה אתם רואים בדבר הזה? פה סתם לדוגמה, זה מספרים הם לא מספרים אמיתיים, כתבתי $1,000,000, זה, עוד פעם, זה לפחות ההוצאה היומית של מנדי על דיגיטל מרקטינג. במיליון דולר, אני מנסה להבין, אם אני עושה דיגיטל מרקטינג במיליון דולר, כמה מכירות יבואו לי. עכשיו, יש מספרים שאני צריך לקבל בהם הנחה, אז בואו נראה איך זה מפורק. אני, קודם כל, צריך להחליט כמה, מה היעד שלי במחיר פר ליד. ליד זה הרואו דאטה הכי פשוט שיש. אני צריך, בהתאם למחיר הזה, אני יודע כמה לידים אני מייצר. זה יעד שאני מציב, ויש לנו את עודד שהוא אחראי על הדימנג'ן, על כל התחום הזה. אומר לו, אתה מקבל עכשיו $1,000,000, ולצורך העניין, עלות של ליד, בדרך כלל זה $50, $20, תלוי באיזה עולמות חיים, אני רוצה שאתה מייצר את הכמות הזאת. עכשיו יופי, זה רק raw data. מפה אני מציב לו יעד של המרה בין ה-raw data למה שנקרא MQL, לי שיש, שהמרקטינג חושב שיש סיכוי לקרוא, כלומר יש לי עליו מידע יחסית טוב, הוא נמצא באוכלוסיית יעד, כלומר, מהעולם שלנו, סיסו של בנק בארצות הברית, בנק בינוני לצורך העניין נגיד כמו בנק פיבי, בארצות הברית שיש לי את כל הפרטים שלו, את האימייל שלו בעבודה, את הטלפון, את הסלולר וכדומה, והוא הוריד גם PDF, משהו של פאנורייז. זה מה שנקרא MQL, ואז אני אומר לו, מכל הלידים שאתה מביא, אני רוצה שלפחות 60% מהם יהיו ברמה שה-SDRים יוכלו לדבר איתם. או לפנות אליהם במייל, או להתקשר אליהם וכדומה. מפה, הדבר הבא, זה כמה מה-MQL, כמה הוא הצליח לייצר איתם פגישה. זה מתחילים לרדת בצורה משמעותית. זה 6% או משהו כזה, 6% זה מספר מדהים. תלוי בכמויות שעובדים בהם. ואז אני אומר לו, בסדר. אני מצפה שאתה מגיע ליעד של 6%, כלומר, אם הבאת 190 MQLים, אני רוצה שיהיה לי 33 פגישות בחודש. על זה, מתוך ה-33 פגישות, יש לו עוד יעד של איכות הפגישות. לפחות 60% יהיו SQLים. SQL זה כבר מה שנקרא, אנשים שרוצים לקנות, יש סיכוי שהם רוצים לקנות את המוצר, יש להם כסף,
יש להם צורך, הם הביאו עניין וכדומה. זה כבר, וזה הגדרות של החברה. וזה ממשיך הפיוסים וכדומה. מה קורה במדידה? כשאתם מתחילים למדוד, אחד הדברים שנופלים בהם בפח, ואומרים, וואלה, בסופו של דבר, מהמיליון דולר, אני מציע להכניס רק 570 אלף דולר, אני אעשה קונס פטנט, אני אבוא לפה, ואני אכתוב שזה 9%. אני מעלה את ה-conversion rate ב-9%. אופה, הכל, המערכת שלי משתנה. כל המספרים משתנים, והכל טוב והכל יפה. אבל זה סוג של רמאות. כי אם היום אתם יודעים להביא 6%, תסבירו לעצמכם למה אתם חושבים שאתם תוכלו בכלל להגיע ל-9%. הרי אם הייתם יודעים להגיע ל-9%, הייתם עושים את זה. בלי שום מוטיבציה לגדול. כלומר, היתרון בטבלה כזאת שמסתכלים בה, מקבלים את האמת בפרצוף. החיסרון והסיכון שמתמכרים פה למספרים האלה, ואומרים, אני אעלה את זה ל-89%. וואו, ב-89% אני יכול לעשות פי 4 כסף. אבל, ואז אתם מרמים את עצמכם, ובעוד חודשיים אתם תראו שרימיתם את עצמכם. אבל זה יוצר תמונה שהיא מאוד טובה, מהרגע שהתחלנו, אנחנו בפאנורייז למדוד את זה, אנחנו מסתכלים על זה ברמה שבועית, בהמשך אני מסתכל ברמה יומית, ואנחנו רואים את כל הפרמטרים ומזהים מגמות וכדומה. אנחנו נגיד לצורך העניין עם הקוביד, יכולים לדעת ברמה שבועית מתי יש מקומות בסגר או שיש מצוקה של תקציבים, בהתאם לתגובות שה-SDR הם מעדכנים אותנו, התקשרנו לכאלה וכאלה, הם לא ענו לנו. היה לנו מתי זה היה? באמצע מרץ? היה לנו שבועיים שפשוט לא ענו לנו, ומתברר שלנו את המספרי סלולר. כי כל המידע שהיה ב-MQL'ים היה בטלפונים במשרד. ואם אתם זוכרים אמצע מרץ או סוף מרץ, גם בארצות הברית, כמו בישראל, כולם נכנסו לסגר. ואנשים בסגר, הרבה מהם לא העבירו את הטלפונים הביתה, לא עשו פולומי. ומה שקרה, החבר'ה שלנו התקשרו, ואף אחד לא ענה להם. עכשיו אנחנו, מה שאנחנו רואים לצורך העניין, חבר'ה שאתה מתקשר אליהם, והם אומרים שה-CFO עצר להם תקציבים, בואו תמתין, כי חשבו שהכלכלה תתאושש, אז תבואו לדבר איתנו באוגוסט, בספטמבר או משהו כזה. זה אינדיקציות שאנחנו רואים אותן, קודם כל בכמויות, אם אנחנו עומדים ביעדים או לא, ולאחר מכן, כשאנחנו נכנסים לרזולוציה של השיחות, אנחנו מזהים מגמות. אנחנו נמצאים בנקודה הזאת. זה תהליך שצריך להתעסק בו, נהיה ברשותכם, אני אחזור למצגת. אני אומר, זה תהליך ש... איך אמרנו, מחויבות ולהתעסק בו, ואף אחד לא יכול להחליף אתכם. כלומר, אני יכול להגיד עוד פעם, רואי נמצא פה בעל השיחה, והוא יודע, למדתי ממנו הרבה, אבל אני גם מתעסק בעצמי, אני לא, אני שואל את השאלות ומקבל הרבה מאוד מידע מרואי, מאדם, ממאיה וכדומה, זה לא שאני יודע יותר מכולם, אבל אני מחויב לתהליך, אני יכול לשגע אותם על התהליך, על המספרים, למה זה ככה ולמה זה ככה ולמה זה ככה, ולא אף אחד אחר, זה פשוט, זה מה שאני עושה מהבוקר, עד הבוקר למחרת, וכל הדברים. וכשמודדים, מתחילים למדוד ברזולוציות גם יותר גבוהות, כמה זמן ליד הופך ל-MQL, כמה ליד הופך ל-SQL, ולומדים על כל מיני תופעות, כי אתם רוצים לבנות תחזית, אם אני משקיע עכשיו דולר בקמפיין בלינקדין, תוך כמה זמן הופך לי ל-PO, ומה האחוז ממנו שהופך ל-PO. אנחנו בשלב, מכיוון שאני אגיד את זה ככה, אמרתי לכם שהיה לנו טעות עם האג'נסיז, והתהליכים הלכו לאט והבאנו את הידע, את כל הידע רק בתחילת השנה, אנחנו די קרובים לבנות איזושהי תחזית ברמה סבירה. הקוביד קצת בלבל הכל, אבל יש לנו תהליך שהוא יחסית יותר רובסטי. והאוטומציה לוקחת את הזמן, אין קיצורי דרך. ואם אתם לא תדעו, אף אחד לא ידע. המפתח זה להבין מה מוכר. לפני MQL, לפני SQL, לפני לידים וכדומה. אי אפשר לרמות את הלקוח. כמו שאתכם אי אפשר לרמות, אי אפשר לרמות את הלקוח. כלומר, אתם צריכים
למכור משהו שיש לו ערך, משהו שפותר בעיה. מכרתם, אתם יודעים לבנות אוטומציה. אין לכם משהו שפותר בעיה, אין לכם משהו שמביא ערך, אל תבנו אותו, חבל על הכסף. קחו את הכסף ותלכו לים. זה בגדול הלקחים. שאלות שאתם רוצים לשאול על דברים יותר ספציפיים. שאלות? זה מעניין, התחלתם בארץ או שהתחלתם, אמרת שכן, למה התחלתם בארץ ולא ישר חתרתם לחו"ל? מי שואל שאני אדע? זה דן ארז. אהלן דן, מה אני? בסדר גמור. גם אנחנו כשהתחלנו, בוא נגיד ככה, מה הפנטזיה של, אני יודע לדבר על סטארט-אפים בגלל ב-B2B, לא יודע ב-B2C, אני יודע לדבר על מה שאני מכיר. אתה מקים סטארט-אפ, יש לך רעיון, שלושה חבר'ה נאמר מסתובבים, פעם הם מסתובבים, היום הם מסתובבים באזור מחלף השלום, באלון 1 ואלון 2. ואז אומרים להם כן, הוא מקבל צ'קליסט, אתה צריך שיהיה לך לוגו עם מארצות הברית, כדי שתקבל השקעות מארצות הברית. יופי. אז אתה, יש לך גם פנטזיות למכור לבנק אוף אמריקה. כולם רוצים למכור לבנק אוף אמריקה. עכשיו, איך תמכור בארצות הברית? אתה לא, אתה לא... לא נעים, אף אחד לא מכיר אותך. אתה גם כלום. השירות שלך מקרטע, אתה לא יודע מה, איך הם צריכים ומה הם, מה הם רוצים. עכשיו, אני, כמו שאני אומר, אני מדבר על הסייבר. ואז היה לנו את הדילמה שלנו. האם למכור בארצות הברית או לא, או להתחיל למכור בארץ. עכשיו, מה פונקציית המטרה? פונקציית המטרה, כשאתה נגיד, בין סיד לראונד A, אתה, יש לך שתי פונקציות מטרה. אחד, להגיע ל-ARR, להכנסות ברמה מסוימת, ושתיים, שיהיה לך לוגוים. ולכן, ודבר נוסף שקיים, תחשוב, יש איתך אנשים, 10 אנשים, 15 אנשים, תלוי כמה זמן, שנה וחצי, עובדים, ולא מכרת כלום. כי אתה מנסה למכור לאיזה חלום בארצות הברית. אז המזל שלנו, שהחלטנו למכור כמו מטורפים, כל מי שהיה מוכן לקנות, למכור, הרווחנו בזה כמה דברים. אחד, שבאנו לראונד A, באנו עם שקף, מלא לוגוים. רובם היו ישראלים, אבל מלא לוגוים. אחלה שקף. שתיים, האנשים ראו שמוכרים. ועשה להם הרגשה טובה. כל מחירה, היינו מכנסים את האנשים, מספרים להם, מכרנו לפיבי, או מכרנו לבנק הזה, או לאפסלייר, או לטאבולה, לא משנה, וגם ללקוחות אמריקאים. שמחתנו, שמה, מה היה קורה? מתן ודמי היו מגיחים פעם בחודשיים, שלושה לארצות הברית, לכנס כזה, לכנס אחר, וכדומה, יכולנו להסתובב ולנסות למכור. במקרה, מתן פגש באחד המקומות, מישהו מסלספורס, וצריך למכור לסלספורס. אבל עצם זה, שלמדנו למכור בארץ, למדנו לדבר בשפה הנכונה, וגרם לאנשים להרגיש יותר טוב, ושיפרנו את המוצר שיתאים לסיסוים, לדבר יותר טוב לסיסוים, סיסו זה מנהל הבטחת מידע, ועם הצוותים שלו. כלומר, אם היינו מחכים למחירה וללוגו של בארצות הברית, בכלל היינו בימים, כי לא היינו יודעים בכלל למכור, לא היינו מתנסים, לא היינו מבינים מה המוצר הזה עושה. ולכן אין פה נכון ולא נכון. תלוי בה, יש חברות, אם אני לא טועה, מיכי, מגיע לו מזל טוב, מצטרף לסטארט-אפ גם של אחד מבוגרי אופק, אני חושב שהיה להם רגל בארצות הברית. אחד השותפים, אני חושב שישב בארצות הברית והכיר את המרקט בצורה טובה. אז אם יש מישהו שיושב בארצות הברית ומכיר את המרקט בצורה טובה, או את הקהילה, את האקוסיסטם, נגיד, של הבטחת מידע, או של אלסקר, או לא משנה מה, אז אתה אומר, וואלה, יש סיכוי שהוא ימכור. אבל שלושה חבר'ה, ישראלים, שגרים בישראל, לא מכירים את הבטחת מידע בארצות הברית, אז אתה לא יכול לבנות על זה, חוץ מלפתח תקוות, אתה לא יכול לפתח מזה כלום. ולכן... אבל לא היו צרכים ממש שונים? כאילו, במיוחד באיזה פרייבסי וזה, אתה הולך לאירופה, אתה הולך לקליפורניה, אתה הולך לניו יורק, או לישראל?
שלוש סיטואציות שונות, או ארבע סיטואציות מאוד שונות. זה תמיד, זה נכון. זה תמיד החשש שלך ש... בוא נגיד שהתחלנו למכור בישראל, אז תמיד יש נטייה, ישראלים נודניקים ומתישים אותך וכדומה. פעמיים היה לי בישראל אחד ש... פשוט הוא היה לא הוגן, היה מגעיל, זה היה אחד, יש לנו עשרות לקוחות בישראל, והיה אחד שעשה לי ריברס אינג'ינירי. זה, הוא נפגש פעמיים, ומתברר לי שהוא היה מקושר לאיזו חברה שמתחרה בנו. אבל זה היה יוצא מן הכלל, זה היה ממש מכוער, וסך הכל הקהילה בישראל של הבטחת מידע היא מאוד תומכת ומאוד למדנו ממנה, וכשאתה מוכר, נגיד, לאפסלייר, לגיא פלצ'ר, לחברה גלובלית, אז הוא יודע לדבר בקלאוד סקיוריטי וכדומה, למדנו מזה הרבה. אבל תמיד יש לך את החשש, תמיד יש את החשש שזה שונה. אני מניח שאם נרצה, נתראה עוד פעם, בנק אוף אמריקה, למכור לבנקים הגדולים בארצות הברית, כנראה שנצטרך לדבר בשפה שונה. כנראה שנצטרך לדבר בשפה שונה. ואנחנו כרגע לא מוכרים לבנקים האלה, כי התהליכים שם זה אינסופיים. אבל שאלה למי אתה מכוון. חבר שלי היה לו חברה לדיספשן, ודיספשן זה פתרונות של מיליוני דולרים, אז הוא באמת, בארץ יש שתי חברות אולי שמסוגלות לשלם לך, וכל השוק, בכל העולם אולי יש לך 500 חברות שמסוגלות לשלם לפתרון דיספשן באמת, אז הוא היה חייב להיות, הוא כל הזמן היה בארצות הברית. אם אתה מוכר מוצר שהוא יותר קומודיטי, שיש לך טווח מחירים בין 5 ספרות ל-6 ספרות או ל-7 ספרות, אז אתה צריך להבין מי הלקוחות יעד שלך. ב-B2B בארץ יש לך חברות גלובליות שאתה יכול ללמוד מהן די הרבה, ותמיד יש את החשש. ביפן נגיד, יש לנו, אנחנו עובדים, יש פה בחור שהתחלתי לדבר איתו, ברחתי לשמוע מצטער, שאנחנו עובדים עם סומפו ביפן. השוק היפני, אנחנו עם נציג על הקרקע, חברת סומפו, ועדיין לא פיצחנו אותו. יפן זה יפן, שם זה שונה. אבל אמריקה די דומה לישראל, לפחות בסקיוריטי. אוקיי. תודה. החשוב, אני אומר עוד פעם, זה להתנסות ולמדוד, להתנסות ולמדוד. וזה מאוד קשה וזה מאוד מתסכל. זה המסר ה... אם אני הייתי לוקח את הדברים, נזכור אחד, זה מחויבות לתהליך הזה, ובאמת לרצות ולשחק באקסל, גם כשיש 5 מספרים, לעשות עליהם גרפים ולראות. דבר נוסף זה לייצר דאטה. לנו באחד השלבים ב-Q3 ב-2019, אמרתי למרקטינג, תראו, אין לנו מספיק דאטה. הגדלנו את התקציב, אמרתי, המטרה שלכם לייצר מקסימום, הכי הרבה לידים, לא אכפת לי מה האיכות שלהם, לא אכפת לי אם תמכרו, או לא. כי אז שהיה לנו את הדאטה, הצלחנו לעשות כל מיני, למדוד כל מיני דברים ולהבין יותר מה עובד ומה לא עובד. אז הרבה פעמים לפעמים משלמים כסף בשביל לייצר דאטה, תבינו, אי אפשר לעשות ריפורטים או BI או מגמות כשאין דאטה. אז באינבאונד קל לייצר דאטה, גם אם הוא לא איכותי, אז על 10,000 לידים, 5,000 לידים, אפשר לעשות מניפולציות ראשוניות ולראות מה עובד ומה לא עובד וכל מיני דברים כאלה. אבל כשיש 100 לידים, אין מה לעשות מניפולציה, כי פשוט זה לא דאטה, זה נחמד. והתהליך שבסס הוא מוטה כמויות, זה מכונה של מוטת כמויות. זה לא פילצל, פילצל זה עסקאות יותר כבדות וכדומה, ואני לא דיברתי על זה, זה שלב אחר. שאלות נוספות, אם אתם רוצים עוד ידע, עוד דברים. ספיר, את רוצה לסכם? כן, אם אין שאלות, אז אני רוצה להגיד לך תודה רבה. קודם כל תודה רבה לבוגרים שלנו שהצטרפו והשתתפו. כמו ההרצאה הזאת, באמת יש לנו הרצאות נוספות בעמוד היוטיוב, אתם יכולים לראות את זה גם בקבוצה שלנו. תודה רבה, ומאיר, תודה רבה לך. תראו, את כל הכבוד, מדהים. תודה. ביי. ביי ביי. ביי.
ראיתי שאתם מקליטים את זה, אתם זה יהיה איפשהו? אנחנו מקליטים את זה, זה וכמו שאמרתי, שאר ההרצאות שאושרו לנו להקליט, מופיעות בערוץ היוטיוב שלנו, אם אתה מנוי לניוזלטר, זה מופיע שם, בקבוצה שם אתה יכול למצוא את זה, ואתה יכול לפנות אליי אישית, ואני אשלח לך לינק אם תרצה. אתה יודע מה, אני אפילו ארשום פה עכשיו את הלינק, שיהיה לכולם מי שירצה, בסדר? אני אשים לכם את זה עוד שנייה בצ'אט. בסדר? אוקיי, תודה רבה. בשמחה רבה, תודה רבה.